אנחנו הגענו ברוך השם לפסוקים האחרונים של הרמי עובד אבי. אנחנו ברוך השם היום בשיעור השביעי כבר בליל הסדר. ברוך השם, אחרי ששבוע שעבר זכינו בכל יום שיעור מיום ראשון עד יום שישי, כולל יום שישי, אז היום אנחנו ממשיכים בשיעור השביעי, ואנחנו אוטוטו כבר מסיימים את המגיד, ונמשיך הלאה בעזרת השם על בהמשך הסימנים של רחצה, מוציא מצה, ושם גם נעסוק בעזרת השם ובישועתו גם בצדדים ההלכתיים. מקווה שבאמת נזכה השבוע גם בכל יום שיעור ב9:15, אני חושב שזה דרך נפלאה להתחיל את הבוקר. אז בואו נתחיל. אז אנחנו הגענו לפסוק, ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה וזרוע נטויה, ובמורא גדול, ובאותות, ובמופתים. יש עוד פסוק, פסוק חמישי, שמביא הביקורים אומר, והביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. אבל את הפסוק הזה אנחנו לא אומרים בהגדה. יש שטענו שזה רק ההגדה כפי שהיא הייתה במשך גלותינו, במשך 2000 שנים האחרונות, אבל באמת היום שאנחנו זכינו שהביאנו אל הארץ הזאת, אז יש מקום אולי כן לומר את הפסוק הזה. כמובן שאין מניעה להוסיף פסוקים להגדה, וזה שום דבר רע, אדרבה. כל המוסיף, מוסיפים לו, וכל המרבה הרי זה משובח. בכל מקרה בהגדות שאנחנו קוראים, זה הפסוק האחרון שמובא, ויוציאנו אדוני ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ודורש בעל ההגדה, ויוציאנו השם ממצרים, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרה ולא על ידי שליח וכולי וכולי, הדגשה גדולה וארוכה, לא נקרא את כולה, שהיציאת מצרים הייתה על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, למרות שאנחנו יודעים שריבונו של עולם הרבה שלוחים למקום, וריבי רבבות מלאכים, אבל את יציאת מצרים הקדוש ברוך הוא עשה דווקא בעצמו. מה הדגש הגדול הזה? אז כבר הזכרנו כשלמדנו על שאמרנו בהגדה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו משועבדים, ושאלנו מה החידוש, היא ברור שאם הקדוש ברוך הוא לא מוציא אותנו, אז היינו נשארים, אם לא הייתי פותח עיניים, אז העיניים שלי היו עצומות. וכבר שם הבאנו את הנקודה הזאת ונרחיב בה פה. ביציאת מצרים אפשר לראות אותה בכמה זוויות. אפשר לראות את השחרור הפוליטי. אפשר לראות את השחרור משיעבוד. היינו עבדים, ועכשיו אנחנו לא עבדים, היינו משועבדים מבחינה פוליטית לפרו. ועכשיו יש לנו ברוך השם, ממשלה משלנו, אפילו אולי ממשלת אחדות, בעזרת השם בקרוב. אז אנחנו ברוך השם יצאנו, ובאמת הקושים באמריקה, לפני לא הרבה שנים, שהיו עבדים, קשה להאמין, לחשוב על זה, כן? אבל באמריקה הנאורה והגדולה, הקושים היו עבדים, וכשהם התחילו את המסע שלהם אל החופש ואל השחרור, אז הם השתמשו בפסוק, let my people go, שלח עמי, והם התייחסו לסיפור יציאת מצרים, כאיזשהו אות ומופת ודגל, לאיך אפשר לשחרר עבדים משעבודם, ולהפוך אותם להיות אנשים בני חורין וחופשיים. אבל אצלנו, אומר הבעל ההגדה, זה לא הנקודה. יציאת מצרים, נכון, היא שחרור משעבוד פיזי, היא שחרור מבחינה פוליטית גם. אבל זה רק חלק קטן מהעניין. את כל הדברים האלה אפשר היה הקדוש ברוך הוא לעשות גם על ידי מלאך, על ידי שרף, על ידי שליח. יציאת מצרים היא הרבה יותר מזה. יציאת מצרים היא לידה של נשמה חדשה. לידה של עם חדש. כמו שמפתח של חיה זה חיים חדשים, מפתח של לידה, אומרת הגמרא בתענית, לא נמסר לשליח, רק הקדוש ברוך הוא בעצמו יכול לתת חיים.
מלאכים, יכול לעשות הרבה דברים. אבל לתת חיים, להפיע חיים, זה רק הקדוש ברוך הוא יכול. ולכן, יציאת מצרים הייתה אך ורק על ידי הקדוש ברוך הוא, וזה קריטי, וזה חשוב מאוד להדגיש את זה שוב ושוב. כדי להבין מה זה יציאת מצרים. יציאת מצרים זה לא סתם שחרור, זה לידה חדשה. כשאנחנו רואים לידה חדשה, מה אנחנו מתכוונים? אנחנו יודעים שיש הרבה עמים בעולם. איך נוצר עם? איך נוצר דבר כזה? יש אבא, אמא, משפחה, דודים, דודות, משפחה מרוחבת? מה זה אומר שנוצר עם? אז הכי קל לנו להסתכל על העם המודרני ביותר שאנחנו מכירים, רק בין 300 שנה, העם האמריקאי. העם האמריקאי נוצר למשך לפני כמה מאות שנים. איך נוצר עם? וזה באמת, מבחינתנו, אב טיפוס לכל שאר העמים. עם נוצר על ידי זה שיש כל מיני אנשים שבורחים, ניקח את האמריקאי, אנשים שבורחים מאנגליה, בורחים, בורחים מספרד, עוזבים את פורטוגל, עוזבים את צרפת, כל מיני אנשים שעוזבים את אירופה, מכל מיני סיבות, חלקם כלכליות, חלקם דתיות, חלקם פליליות, אנשים שברחו מאימת החוק, אז ברחו לאמריקה, שם אין חוק, שם אין אף אחד שיתפוס אותם. לאט לאט מתגבשים להם ביחד, עוזרים אחד לשני, נלחמים נגד אויבים משותפים, נגד האינדיאנים. לאט לאט נוצרים מאכלים משותפים, נוצרים איזה שהם שירים, איזה שהם מורקים, מורשת קרב, ולאט לאט מתפתחת הקבוצה הזאת לכדי קבוצה בעלי מאפיינים מסוימים מאחדים, עד שבאים ומעצבים את החוקה האמריקאית שהיא נותנת איזשהו עוגן ותוכן לכל האיגוד הזה. האיגוד הזה הוא סביב ערכי החופש, החירות, זכויות הפרט וכדומה, שמופיעים בחוקה האמריקאית. זאת אומרת, תהליך של היווצרות של עם זה תהליך מאוד מאוד ממושך. בעם ישראל זה לא ככה. בעם ישראל, אנחנו ברגע אחד, ברגע של יציאת מצרים, שלח את עמי ויעבדוני. באותו רגע שאנחנו יוצאים ממצרים, אנחנו נפחים להיות לעם. יש לנו כבר מאפיינים שמאחדים אותנו, יש לנו כבר תוכן, יש לנו כבר ערך, יש לנו כבר סט של חוקים. עוד אפילו לפני יציאת מצרים. ריבונו של עולם בסנה, כשהוא נגלה למשה רבנו, הוא אומר, לעבדון את האלוקים על ההר הזה. זה המטרה. המטרה היא של כל התהליך שאנחנו מתחילים מהסנה עוד, זה הר סיני. יש פה עם שנוצר ברגע אחד. וזה אומר, זה רק ריבונו של עולם יכול לעשות. זה לקחת בודדים ולתת להם נשמה. מה זה נשמה? נשמה זה תוכן, זה ערך, זה מהות. זה משהו שלוקח את הרמח איברים ושסה גידים שלי, וגורם להם לעבוד ביחד. הנה, האצבע הזאת, מתקשרת עם האצבע הזאת, עם העיניים, עם המוח, עם הפה אפילו. משתדל שזה יהיה קשר בין הדברים. יש נשמה שלוקחת את הפרטים, מאחדת אותם, ונותנת להם תוכן. רק ריבונו של עולם יכול לתת נשמה. רק ריבונו של עולם יכול לקחת בודדים ולייצר מהם עם עם תוכן. זה המשמעות לכך שלא על ידי מלאך ולא על ידי שרה ולא על ידי שליח, אלא רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מוציא אותנו ממצרים. להשמיענו שאנחנו לא רק יוצאים מלהיות עבדים, להיות חופשיים, לא רק מלהיות חסרי זהות פוליטית לבעלי זהות פוליטית, אלא ממש אנחנו נהפכים לעם בעל תוכן בעל משמעות. חז"ל דרשו את זה לפסוק, לקחת לו גוי מקרב גוי. מה זה מקרב גוי? מה זה המילה מקרב? אמרו חז"ל, זה מלשון קרביים. זה כמו רועה, אומרים חז"ל, שנכנס לתוך הקרביים, לתוך המעיים של האמא כבשה, של דולי הכבשה, ושולף ממנה את העובר. לקחת לו גוי מקרב גוי. ריבונו של עולם מיילד אותנו בלילה הזה. ריבונו של עולם לוקח אותנו אליו ומחיה אותנו. עושה לנו הנשמה פה לפה ומכניס בנו חיים. מה המשמעות של עובר שהוא נמצא במי אמו? חז"ל אומרים, עובר ירח אמו. יש לאמא שתי רגליים? לא. לאמא מעוברת
יש עוד רגל. זה איבר, חלק ממנה. אנחנו במצרים, בטלים למצרים. אמנם היינו מצוינים בדברים מסוימים, נפרדים מהם, נכון, אבל היה לנו משמעות וישות עצמאית. רבנו של עולם מיילד אותנו בלילה הזה, איזו תחושה נפלאה שאנחנו נמצאים בלילה הזה, אנחנו אומרים, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף, הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו אליו, הוא בא ואומר, אתם שלי, אני נותן בכם חיים חדשים, ומי כאן ואילך, לא תיקרו עוד בודדים, עוד עבדים משועבדים, חסרי זהות, אלא בעלי משמעות וזהות, אתם נהפכים להיות עם, אני מפיח בכם נשמה, משמעות, ערך ותוכן חדשים. לכן חשוב כל כך לבעל ההגדה לומר, לא על ידי מלאך, אלא על ידי הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו. אנחנו ממשיכים, ואומר בעל ההגדה, ואם למישהו יש פה הגדה מולו, אני חושב שזה יהיה תמיד כדאי. אומר בעל ההגדה, וזה אולי החלק הכי מורכב בהגדה, נעשה בו קצת סדר. סדר כי זה כל שנה דורש ביאור. בעל ההגדה דורש את המילים ביד חזקה, בזרוע נטויה, במורה גדול, באותות ובמופתים. ריבונו של עולם מוציא אותנו בחמשת הדברים האלה. בעל ההגדה כדרכו דורש כל אחד מהמילים האלה. אבל הפענוח שהוא נותן לכל אחד מהמילים דורש ביאור. נעשה את זה בקצרה. ביד חזקה זה הדבר. זרוע נטויה חרב. גילוי שכינה, מטה ודם. עוד פעם, דבר, חרב, גילוי שכינה, מטה ודם. מה פשר חמשת הדברים האלה? יש פה שתי מכות מתוך עשר המכות, דבר ודם. מה זה חרב? מה זה גילוי שכינה, מטה? שאלה מתבקשת, סתם להבין את הדבר הזה. ביד חזקה, בזרוע נטויה, במורה גדול, באותות ובמופתים, בעל ההגדה זורק אותנו לחמשת מיני מושגים חדשים. מה הם באים ללמד אותנו? אז המהר"ל כדרכו עושה פה סדר נפלא ומעורר הרבה מחשבה. אומר המהר"ל, יש שלושה דרכים שבהם הקדוש ברוך הוא פועל בעולם. יש על ידי הסתר פנים. מה שאלה אומר, אתם לא רוצים אותי פה בתמונה? שום בעיה, תסתדרו לבד. מרגע קטון עזבתיך. ובלא שאלה מעזב אותנו לרגע אחד, וכמובן, שאם יש הסתר פנים, אז רחמנא ליצלן, אז דברים נוראים יכולים לקרות. זה הסתר פנים. יש, ובלא שאלה פועל לא, הוא פועל בכוח במציאות. לא מסתיר את פניו, לא מסתלק כביכול, אלא פועל. ויש שריבונו של עולם לא מסתלק ולא פועל, אלא הוא נוכח. עצם נוכחותו היא פועלת. אומר בעל ההגדה, ריבונו של עולם בהוציאת מצרים, התגלה אלינו בכל הדרכים. הסתר פנים זה הדבר. מה זה דבר? דבר, כולנו יודעים. אנחנו מכירים את זה, מקרוב, לרחמנא ליצלן. אנחנו מכירים את זה. מה זה דבר? כמה חיידקים שנמצאים איפה שהם, וכשיש הסתר פנים, אז הם פועלים. ריבונו של עולם משחרר את הרסן כביכול מאותם חיידקים, והם פועלים. זה הדבר, זה הסתר פנים. זה לא פעולה של ריבונו של עולם. ויש את החרב. חרב זה פעולה. ויש גילוי שכינה, הנוכחות של ריבונו של עולם, הוא מתגלה כמו מלך גדול שמגיע ורק מגיע, רק נעמד. אתה כבר כולך נמס, לא עשה כלום, רק נעמד. הוא לא הסתיר את פניו, הוא גם לא פעל, הוא רק התגלה. זה כבר עושה את פעולתו. זה דבר מדהים. דבר, חרב וגילוי שכינה. מה הם שני הדברים הנוספים? כששני הדברים הנוספים הם איך זה מתגלה אצלנו בעולם. נסביר. יש שני סוגי ניסים. הרי זה, שני הדברים האחרונים זה האותות והמופתים, שבעל ההגדה אומר שהם המטה והדם. מה זה האותות והמופתים? כאשר ריבונו של עולם משנה את המציאות,
על ידי כל אחד משלושת הדרכים שזכרנו. אבל כשהוא משנה את המציאות, יכול להיות בשני אופנים. אחד, זה על ידי תזמון. ואחד, זה על ידי שינוי. נסביר. כידוע, שהרבה ממבקרי המקרא, והתורה עצמה נתנה לזה פתח, אמרו שקריאת ים סוף היה בסך הכל תזמון טוב של משה רבינו, של שפל וגאות. התורה עצמה פתחה פתח להם. שהרי כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא גרם לשתי רוח כל הלילה. זאת אומרת שעם ישראל נמצא שם, המצרים נמצאים שם, אומרים, תן לו יש רוח, ואז המים נקראים. גאות, שפל, יש פה כל מיני דברים טבעיים. אבל גם אם זה נכון, שהיה שם גאות ושפל, הנס הגדול הוא לא בשינוי הטבע בהכרח, אלא בתזמון. ריבונו של עולם מתזמן את הטבע נכון. האם זה שהיה הרבה במצרים זה נס של שינוי הטבע? לא. במדינת ישראל, כמו שאנחנו מכירים מיד אחרי הקמת המדינה, כמה שנים אחרי, אני זוכר, 50, 51, היה מכת הרבה. יש דבר כזה, מכת הרבה. דבר, יש דבר כזה? אנחנו יודעים שיש, אנחנו חשים את זה על עצמנו. מה הנס? הנס זה התזמון. הנס, גילוי, השכינה זה בזה שריבונו של עולם מתזמן שהטבע יפעל בדיוק עכשיו, בדיוק כשעם ישראל נמצא על שפת הים, יש גאות ושפל. בדיוק כשהקדוש ברוך הוא אומר שיהיה הרבה, מגיע הרבה. זה תזמון. זה אות. האותות זה המתה. אומר בעל ההגדה, האותות זה המתה, הכוונה שבאמצעות המתה אנחנו רואים שריבונו של עולם אומר למשה, תניף את המתה ותתזמן את המציאות בדיוק בצורה הנכונה. יש מופתים. איזה מכה היא מבטאת מופתים? היא מבטאת שינוי של הטבע, לא תזמון של הטבע, אלא שינוי של הטבע, זה אדם. אין דבר כזה בטבע שמים נהפכים לדם. צפרדעים, זה תזמון. קינים, תזמון. ערוב, תזמון. דבר, תזמון. המכה, אולי היחידה, שהיא מופת, שהיא שינוי של הטבע, זה אדם. שמים נהפכים לדם, זה לא שמיים. זה לא מצינו בכל ספרי הפיזיקה, הבוטניקה, זואולוגיה, גיאולוגיה וכל ספרי המדע. לפי זה, זה עושה מאוד סדר בחמשת הדברים האלה. דבר, חרב, גילוי שכינה, זה איך ריבונו של עולם פועל. לפעמים הוא מסתיר פניו, לפעמים הוא פועל בכוח, במציאות, לפעמים הוא רק נוכח. דבר, חרב, גילוי שכינה. אז בשניים הנוספים זה האותות והמופתים. איך ריבונו של עולם עושה אותות ומופתים? או באמצעות המתה שמתזמן, מכוונן את הטבע עכשיו, תפעל באופן הזה, חשבתי באופן הזה, לא משנה את הטבע, רק מתזמן אותו נכון, והשני זה המופתים, השינוי של הטבע עצמו. נפלא ביותר. נכון? עשו כן, מי שחושב שזה נפלא. או, יפה, לייק למערל. המערל נפלא ביותר. אנחנו ממשיכים, אומר בעל ההגדה, דבר אחר, ביד חזקה, שתיים, זו נטויה שתיים, וכו' וכו', כמה יוצא לנו? אלו עשר המכות. סוף סוף הגענו לעשר המכות. בגן, במה משקיעים? בעיקר בעשר המכות. בהגדה, שתי שניות וכבר אנחנו אחרי. לא, אין תיאורים ארוכים, היה בדיוק בדם, שהלכו וקנו ולא קנו. בשנייה אחת, אלו עשר המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים ממצרים. ורבי יהודה, כידוע, היה נותן בהם סימנים, דצח, עדש ובאחד. וכמובן, גם פה, השאלה המפורסמת, השאלות המפורסמות, התשובות צריכות להתחדש כל פעם. הרי מה זה המילה חדש? מה זה חידוש? המילה חידוש מורכבת משתי מילים. חד ודש. ביחד זה יוצא חדש. חד ודש. לחדד, את הדברים הידועים, לחדד ולדוש, להוציא מהם את הפסולת. זה חידוש, לא צריך להיות דבר שמעולם לא חשבנו עליו, אלא לחדד כל הזמן. מוטל עלינו כל הזמן, כל שנה, לחדד את הדברים, להתקדם בהם. וזה נקרא חידוש. יש פה שאלה של עמיחי בצ'אט. אומר עמיחי, מה לגבי ברד?
נכון, וגם שכין נוצר על ידי אפר בהגיע לכל מצרים. אני מסכים, יש עוד מכות, עמיחי שואל שיש עוד מכות שהם שינוי הטבע, אבל דם זה ודאי דוגמה הבולטת, והיא גם הדוגמה הראשונה, ולכן בעל ההגדה הביא דווקא אותה, אם כי ברד עצמו, בפסוק כתוב, ואש מתלקחת בתוך הברד, אז היה בברד ממדים מסוימים של טבע, ממדים מסוימים של שינוי הטבע, אבל הברד עצמו הוא לא שינוי הטבע. ומה שאין כן דם, שהוא כל כולו שינוי, ולכן הוא גם דוגמה יותר טובה מאשר הברד, אבל ודאי שריבונו של עולם פועל בשני המישורים, גם באותות וגם במופתים. סגור סוגריים. נחזור אלינו, אנחנו הגענו כבר לעשרת המכות, ורבי יהודה מחלק את עשרת המכות לשלושה חלקים, לצה חדש ובאח. אומר המהר"ל, מה החלוקה הזאת של שלושה? מה החלוקה הזאת של שלושה חלקים? אומר המהר"ל, יש פה חלוקה מאוד משמעותית. יש שלושה רבדים במציאות. יש את הרובד של האדמה. יש את הרובד של המרחב שבין האדמה לשמיים. ויש את השמיים. ארץ, שמיים ומה שביניהם. אלה שלושת החלקים של העולם כפי שאנחנו מכירים אותו. דם צפרדי הקינים זה באדמה. דם זה במים שבאדמה. צפרדיה רוכשים על האדמה, הם קטנים, כן, זה שרצים ששרצים על האדמה, וקינים, שהקינים, כתוב בפסוק, שאפר הארץ היה לקינים, זאת אומרת, הכל זה ברובד של האדמה. שלושת המכות הבאות, הדש, הרוב דבר שכין, הרוב זה כבר חיות שמולכות על גבי האדמה, חיות שניכרות באוויר שבין הארץ לשמיים, הדבר שפף לו באוויר, וגם השכין שפועל על בני אדם שבאוויר, שבמרחב שבין הארץ לשמיים. באחר, זה כבר בשמיים, הברד שמגיע מהשמיים, ההרבה שמתעופף לו בשמיים, החושך של אוקים המאורות, והאחרון זה הבכורות, שזה פעולה על הנשמה, על הנפש, שהיא חלק גבוה יותר מכל עולם הטבע שאנחנו מכירים. אז יש פה חלוקה יפה לכאורה, אם היינו נשארים עם זה, חלוקה יפה, מעניינת, מעוררת למחשבה, לא חשבנו עליה אף פעם, לחלק את זה לאדמה עצמה, למרחב שבין האדמה לשמיים, ולשמיים. יפה. האם יש פה מסר שרבנו המהר"ל צופן עבורנו משהו, מסר טיפה יותר עמוק? אז אני חושב שכן. הוא לא כותב את זה, אבל ברשותכם, אם תרצו, תוכלו לראות ששלחתי לכם דף מקורות. רואים את דף המקורות? מי רואים את דף המקורות? אם אתם רואים, מה טוב. אם לא, אז אני אעזור לכם לקרוא בו. אני אחכה רגע שכולם יוכלו להוריד לעצמם את דף המקורות. יפה. אז בדף המקורות ציינתי פסוק באחד מכל השלישייה. שימו לב, פסוק שריבונו של עולם אומר ביד משה רבינו, ביחס למכת דם, שזה הראשון בדצח, פסוק ביחס למכת הרוב, שזה הראשון באדש, ופסוק ביחס, וכמה פסוקים ביחס לברד, שזה הראשון בחטיבת הבאחר. ושימו לב, דבר מאוד מאוד מעניין. בסוגריים אני אומר, מקור הדברים שאני הולך לומר הוא בריטווה. הריטווה יש לו פירוש על ההגדה, ומקור הדברים שאני אומר, מקורם, יסודם, בריטווה. כך שזה מאוד, יש איזה מה נשמור. במכת דם, אומר הקדוש ברוך הוא, כה אמר השם, וזאת תדע כי אני השם. מה המסר
שריבונו של עולם רוצה להעביר בחטיבה הזאת של נפתח, תדע לך שאני השם, שיש השם בעולם. יפה. אז פרעה עובר סדנה של שלוש מכות, של חטיבה שקוראים לה סדנת דצח, לדעת שאני השם. יש השם בעולם. בוא נתקדם. עבר את הסדנה הזאת בהצלחה, כזו או אחרת, עובר לסדנה חדשה, עדש. מה אומר הקדוש ברוך הוא לקראת מכת ארוב? והפלטי ביום את ארץ גושן אשר עמי עומד עליה לבלתי עוד שם ארוב, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. אני לא רק השם, לא רק קיים, אלא אני בקרב הארץ. אני קיים פה, אני מתערב פה, שזה לכאורה חידוש מופלא הרי, כן? ריבונו של עולם, אין לו במה להתעסק חוץ מאשר כדור הארץ, הכדור הקטנטן הזה, יש לו אלפי גלקסיות ורבבות כוכבים. אומר ריבונו של עולם, כן, כן, כן. לא רק שאני קיים, והעולם הוא לא איזה קדמון וכדומה, אלא תדע לך, עכשיו אתה נכנס לסדנה חדשה. מה הסדנה? מה אתה אמור ללמוד? מה מטרת הסדנה? שתדע, כי אני השם בקרב הארץ. אני משגיח פה, אני מתעניין במה שקורה פה. אני מסתכל מה אתם עושים. זה מה שנקרא השגחת השם. לא רק מציאות השם, אלא גם השגחת השם. סיים את הסדנה הזאת, גם פה אני לא יודע איזה ציון הוא קיבל, כנראה לא ציון גבוה במיוחד, ונפתחת סדנת באחיו. מה זה סדנת באחיו? היא מתחילה עם מכת ברד, וכבר בתחילת הסדנה, כמו בשאר הסדנאות, ריבונו של עולם מסביר, תדע לך מה מטרת הסדנה, אומר לך. אומרת התורה, אתם רואים את זה בפניכם, כי בפעם הזאת אני שולח את גול מגפותיי ללבך, ובעבדיך ובעמך, בעבור תדע, כי אין כמוני בכל הארץ. וממשיך, אני קורא את מה שהדגשתי, את המילים המודגשות, ולמען ספר שמי בכל הארץ, ולמען תדע כי להשם הארץ. מה המטרה של הסדנה הזאת? המטרה של הסדנה הזאת היא לא רק לדעת שהשם קיים, היא לא רק לדעת שהשם משגיח, אלא תדע לך שאני גם מתערב. תדע לך שאני גם מתערב, ואני שולח אליך את המסרים הרוחניים והערכיים שאני רוצה לקדם אותך בהם. זה מה שאנחנו קוראים נבואה. זה מה שאנחנו קוראים תורה מן השמיים. ריבונו של עולם אומר, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. אני לא רק פועל, אני לא רק צופה מהצד על מה שקורה, אלא אין כמוני. תדע לך שבעולם הגשמי הזה שנראה פה הכל גשמי, הכל חושי, לא, אין כמוני. יש משהו שהוא מעבר לחוש, יש משהו שהוא על-טבעי, יש מוסר אלוקי שבא לכוון את העולם, למען ספר שמי בכל הארץ, תספר, תביע את הערכים האלה, תלמד את המסרים שריבונו של עולם רוצה שתדע. וראיתי בנציב שהוא אומר דבר נפלא, מה זה למען תדע כי להשם הארץ? כיוון שלהשם הארץ, אני רוצה, אני ריבונו של עולם רוצה לקדם את העולם הזה. אני בראתי אותו לא רק על מנת שהוא יתנהל לו, אני אצפה מלמעלה, אני אראה איך בני אדם מתנהגים, אלא אני בראתי את הארץ הזאת כי אני רוצה בה, אני רוצה לקדם אותה. איך אני אקדם אותה? איך ריבונו של עולם דואג לכך שהעולם הזה יתקדם, שהעולם הזה יתפתח, שהעולם הזה יצעד קדימה, שהוא לא יעמוד במקום? ריבונו של עולם מתגלה אלינו. בכל מיני אופנים, דרך התורה, דרך המוסר, דרך המוסר כליות, דרך ההיסטוריה. ריבונו של עולם לא רק נמצא, שזה כבר למדת בסדנה הראשונה, לא רק משגיח צופה,
ומתעניין במה שקורה פה, מה שלמדת בסדנה השנייה, ריבונו של עולם דוחף את העולם קדימה. ריבונו של עולם מקדם את העולם על ידי זה שהוא מנחה את העולם ומדריך את העולם איך לצעוד שלב אחרי שלב. והעולם ברוך השם מתפתח, והעולם ברוך השם צועד קדימה מבחינה מוסרית יותר ויותר. איך זה קשור למה שהמהר"ל אומר? אפשר לראות את זה בדברי המהר"ל. אפשר לראות את זה בדברי המהר"ל. הדצח זה האדמה. זה עצם זה שריבונו של עולם אומר, אני בראתי את זה. הכי פשוט, אני אדמה, אני בראתי. זה שלי, אני בראתי את זה. הסדנה השנייה היא כבר במרחב שבין השמיים והארץ. איפה שבני אדם מתהלכים. איפה שהמציאות מתחוללת, איפה שההיסטוריה זזה. אומר ריבונו של עולם, גם שם אני קיים. גם שם אני קיים, לא רק בטבע הפשוט, שאני בראתי אותו, אלא גם במרחב של ההתרחשות, במרחב של העשייה האנושית והעשייה של כל הטבע, במרחב שבין השמיים והארץ, גם שם אני קיים, אני משגיח, אני בודק, אני צופה. אבל לא רק זה, יש גם סדנה שלישית, יש גם את הסדנה של השמיים, של הבאחר, יש גם שמיים לעולם הזה. העולם הזה הוא לא רק ארץ, הוא לא רק גשם, הוא לא רק השמיות וחומריות, העולם הזה יש לו שמיים. העולם הזה יש שמיים, וריבונו של עולם מוריד שמיים לארץ. ריבונו של עולם מנחה את העולם, ריבונו של עולם מכוון את העולם ומדריך אותו. זה נפלא. החלוקה הזאת של שלושת המסרים של עשרת המכות, הם גם מתבטאים באופן של איפה המכה מתרחשת. בארץ, לומר, אני בראתי את הארץ. אני, הארץ היא שלי. במרחב של ההתרחשות בין שמיים וארץ, שם מתרחשים רוב הדברים, השם משגיח, השם גם שם נוכח, הוא רואה וצופה, ויש גם את השמיים, יש גם את האל-טיבי, יש גם את המעבר לפיזיקה, את המטאפיזיקה, כמו שאמר אריסטו, יש את המטאפיזיקה, יש את ריבונו של עולם שהוא מעבר לטבע, והוא מוריד את זה לתוך הטבע, הוא מנחה אותנו, מדריך אותנו באמצעות נבואה ובאמצעות תורה ומצוות. ושימו לב איך הדברים נפנאים, איך הדברים מתוקים מדבש, ואומר אותם הרמב"ן, רבנו הרמב"ן, אביהם של ישראל, רב ציודה היה אוהב להביא את הביטוי הזה, אביהם של ישראל הרמב"ן, הרמב"ן, הוא גם רציתי אתכם, שלח מקורות, מקורות בקצרה, הרב יכול לשלוח שוב. עכשיו אתה רק אומר שאני יכול לשלוח שוב? הנה, אני אשלח שוב. שלחתי שוב, אבל מי שרוצה יכול, יכול, הוא באמת עושה בעיות, אתה צודק. טכנולוגיה כנראה זה לא הצד החזק פה. הרמב"ן בסוף פרשת בו אומר, אולי אם הטקסט לא בפניכם, אז אני אגיד אותו, לא אצטט אותו, אלא אני אגיד אותו בעיקרון. אומר הרמב"ן דברים פשוטים לכאורה. כמה התורה הקפידה שנזכור את יציאת מצרים? כמה מצוות מתורתנו הקדושה עוסקים בזכר ליציאת מצרים? כמעט הכל דבר אנחנו רואים זכר ליציאת מצרים. אומר הרמב"ן למה? כי ריבונו של עולם לא יעשה אותות ומופתים, לא יעשה אותות ומופתים בפני כל טיפש, בפני כל אחד שרוצה שריבונו של עולם יוכיח לו שהוא קיים ושהוא משגיח ושיש נבואה ושהוא מתערב ונותן מסרים ומדריך את בני האדם. ריבונו של עולם לא עשה את זה לפני כל טיפש. אחרי ריבונו של עולם עשה את זה פעם אחת, ומי שקלט, קלט. עם ישראל שקלט, אז עם ישראל מצווה כל הזמן להזכיר את זה לעצמו. ולכן אומר הרמב"ן, למה כל כך החמירה התורה באכילת חמץ בפסח? מי שאוכל חמץ בפסח, מי שלא חוגג את חג הפסח, אז הוא מפספס את כל עיקרי האמונה, אז מה נשאר לו? ולכן אומר הרמב"ן, כי אני, זה המשפט אחד שאני חייב לקרוא לכם, כי הקונה מזוזה בזוז אחד, קונה מזוזה, כמה עולה? 100 שקל, נקבעה בפתחו, כבר הודע בחידוש העולם, שריבונו של עולם ברא את העולם, ובידיעת הבורא והשגחתו, שריבונו של עולם משגיח, וגם בנבואה, שלושת היסודות שדיברנו, שהריטב"א הביא, סדנת דצח,
שקדוש העולם, שהוא ברא את העולם, סדנת, עדש, הקדוש ברוך הוא משגיח, וסדנת באחה וגם בנבואה. מין אומר הרמב"ן, בכל פינות התורה. איזה יופי. עכשיו עשרת המכות, הם לא איזה שהם תצריף של כל מיני מכות, אלא הם שלושה מסרים, שלוש חטיבות של יסודות החשובים ביותר שאנחנו צריכים לקחת איתנו מליל הסדר. רבנו שלנו ברא את העולם, והוא נותן ומדריך את העולם כל הזמן, ולמה נספר שמי בכל הארץ. רבנו שלנו רוצה בקיום הארץ, רוצה בקידום הארץ, ולכן הוא מתערב ומדריך ומכוון אותנו כל הזמן. שלום, שלום, אם יש שאלות, אז אנחנו נשמע אותם פה. הרב יכול להסביר שוב. הירוק הזה, נו. איך האדם... לא, זה הירוק. ככה מנתח עוד. הרב יכול להסביר שוב איך האדם מודה בשלושת הדברים הללו. לא הבנתי את השאלה. עמיחי, תסביר שוב את השאלה. איך האדם מודה בשלושת הדברים הללו? מה הכוונה? אני לא... תסביר את השאלה, בואו נשמע לראה. בקביעת המזוזה. יפה. בקביעת המזוזה, האדם שם את פרשיית יציאת מצרים. וכיוון שהוא שם שם את, זאת אומרת, אנחנו מזכירים את יציאת מצרים, וכיוון שאנחנו מזכירים את יציאת מצרים, אז עם אלה, כשאדם מזכיר את יציאת מצרים, הוא מודה בכל היסודות של יציאת מצרים. עד כאן להיום, שלום.